הכנה לשינה. הרבש, מאמר 29, 1987. מהו לפום צערה אגרה? אין אור בלי כלי, אין מילוי בלי חיסרון. משום זה צריך האדם להשיג מקודם חיסרון, כלומר שירגיש שחסר לו הכלי הזה, הנקרא רצון להשפיע. ועניין ההרגשה שאי אפשר להרגיש שום חיסרון אם לא יודעים מה הוא מפסיד. על ידי זה שאין לו הכלי, הנקרא רצון להשפיע. ומשום זה מוטל על האדם לעשות חשבון נפש מה גורם לו שאין לו הרצון להשפיע. ולפי ערך ההפסד, בשיעור זה הוא מרגיש צער ויסורים. וכשיש לו החיסרון אמיתי, כלומר שכבר יכול להתפלל להשם מעומק הלב על מה שאין לו, הכוח שיוכל לעבוד לתועלת השם, אז כשיש לו הכלי, היינו חיסרון אמיתי, זהו הזמן אמיתי שתפילתו מתקבלת. הוא מקבל סיוע מלמעלה, כמו שאמרו חז"ל, הבא לטהר מסייעין אותו.